שלום לכולם, היום אנחנו משחקים במיינקראפט הישרדות ב-1.7.2 או 1.7.2. רואים? ממש פה וממש כאן. יאללה, בואו נתחיל. אני לא מבין למה זה לא עושה לי כזה קטן. מבין למה? מולטיפלייר, שרתים, מוזיקה אנחנו לא חייבים. אוקיי, בואו נתחיל בסינגל פלייר. ויש לי מקלדת חדשה. נעשה את זה U, כי זה קיצור של יוטיוב, ויש לי כמה בעיות בחובר ולפעמים מתנתק, אז ככה זה. טוב, בואו נעזור לכם כשהעולם חזרתי. טוב, העולם ניתן. זה הסקין שלי, טרול, זה הסקין של טרול. אם אתם ראיתם את הפרק את הסרטון על הטרול, אז כבר הסברתי עליו, יש לו גם סקין במיינקראפט, אז עשיתי את הסקין שלו, מצאתי אותו באתר של הסקינים. אוקיי, בואו קודם נתחיל לקחת קצת אוכל, שנהיה רעבים. לא חייב. תמות. הנה. הופה, אוקיי. חזיר. יאללה, חזיר. אוי, תודה לאל, אני כבר רעב. מה? לא נתן לי כלום? תן לי. דימה, אני כבר מת מרעב. לזל. רואים, יש לי בעיה בעכבר. רגע. נחזור. לא משנה. הבעיה תוקנה. אני לא חייב את זה. לא חייב גם את זה. הנה. יש לי בעיה. אופה. יש לי פה המון חזירים, אם הייתי יודע את הפקודה של הברק, אז הייתי יכול להפוך אותם לפיגמינים, אבל במקום זה, אני בסורווייבל, ואני כבר מתחיל להיות רעב אנשים. זה לא טוב. נו. תודה. אז טעים. בואו נתחיל לעשות כמה תרנגולות עסיסיות. את יודעת לעוף. אם אני אוכל את העוף שלך, אז זה יגרום לי לעוף. אם אתם שומעים את אז זה של העכבר שלי. סתכלו כמה כאלה כבר יש. זה מלא. יש פה מלא. טוב, אז בואו נתחיל בעבודה כשמתחילים בהישרדות. עקרות עצים. רגע, חכו לרגע. הנה. אולי פה לי תפוח מהעץ. תפוח זה בריא. אתה צוחק עליי? רגע. אני רוצה לרגע על פיזבול. הנה, ככה יותר טוב. אוקיי, אוקיי.
אוקיי, קראפטינג. אבל אני לא חייב. כמו שאתם רואים, אני מנותק מהסקאפ כדי שלא יפריעו לי ותקפו אליי. אוקיי. לא חייב אתכם חזירים, יש לי כבר מספיק אוכל ממכם. טוב, לה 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 לה. איזה פרצוף זה. כאילו, אני מחייך. יעוזר. יש בשלג. אם ירד פה גשם, אז ירד שם שלג. מה, what the? אוקיי, זה די מוזר. חד שאולי... יש פה את הירובן. אני לא רוצה שהירובן יהיה ב-1.7.2. אבל הוא לא יהיה. טוב, אבל זה מספיק טוב. רגע. הנה, שמעתם? סטיק. נו, הנה, רואים? רואים? החבר שלי עכשיו התנתק. חכו לי. הופה. ככה יותר טוב. עכשיו פיקקס. אוקיי. הנה. יאללה. תתחיל קצת עבודת פיקקס. אוקיי. הנה, רגע, חכו לי רגע, נראה לי שיש לי לאגים, כי זה בגלל תוכנת הצילום הזאת. אני לא יודע למה יש לי לאגים. סוכנים. כבר 12 פחם, יפה, חזבני. אאוץ'. עוד פעם אאוץ'. אוקיי, יופי. אוקיי, עכשיו פרנסט. אני טרול שמשחק במיינקראפט. אני טרול שמשחק במיינקראפט. אם אני יודע איך לשים לינקים, אז עוד מעט, אז אם אני יודע, אז אני אשים לינקים סרטונים. אתה מסתכל עליי. הוא מסתכל על איפה שכיוון השמש. טוב, לא משנה. בואו נתחיל עוד פעם לעשות קצת חצבני. אתם יודעים, דרך זה מאוד חשוב. אם אתם חושבים שזה סתם קקי, אז זה עוזר לכם להשתחרר מכאלה מערות שאתם נתקעים בהם, עמוקות כאלה. ואם אתם מתים, חבל לכם על הזמן. אאוץ'. הנה, שמעתם? אאוץ', טוב.
עכשיו נצטרך עוד קצת. הנה, עכשיו ככה, הופה, עכשיו, הופה, בום! טוב, בואו נלך עוד פעם נקרות עצים. אולי נמצא את בית המכשפה, אבל כמה זמן אני מקליט. לא יודע לספור שעון, אז אני לא יודע כמה אני כבר מקליט. אבל זה לא משנה. פיגי הזה אמר לי משהו. הוא אמר לי שהוא ייקח אותי לגיהנום. איך אני יודע? אני מדבר חזירית. נראה לי. אוי. אני שונא אתכם סקווידים. אלה סקווידווידים. אתם יודעים שזה סקווידווידים? אלה סקווידווידים. סקווידווידים. עופם פה סקווידווידים. הנה, נכון אמרתי לכם את הצוקים העמוקים האלה? אז הנה הם ככה. אני לא מאמין שמצאתי אחד. טוב. אולי יש מה דיימונד? אומייגאד, תסתכלו, יש מלא בה. לא הייתי הולך לשם במקומכם. אם הייתי הולך לשם, הייתי פשוט מת. יש שם מת. תודה. תן לי. תודה. עכשיו, לברוח. מה? what the hell? יש מה אש? יש שם אש? או שאני מדמיין? עופו בו חזירים. לא. סתם למה. גם אני לא הייתי הולך לשם במקומכם. טוב, חייב להכין מיטה. קדימה. שיפים. קדימה. תני לי מיטה. נו. לא יודעת איך לצאת. קחו לי רק רגע. על מה אתה מסתכלת? אני לא... מה? יודעת איך להשתחרר. איך אתה עושה את זה? תגידי לי. לא משנה. היא כבר בגן עדן. אם אני אצליח להוריד את מוד הגן עדן, אני בסוף אלך לשם. טוב, יאללה. חייב למצוא עוד כבשה אחת שתביא לי מיטה, בייבי. איזה פרחים יפים יש פה. אותה. אוקיי. יש פה מעבר. הופה. שיפ. טוב, ללכת אליה. טוב, נראה לי ש... זה זמן. אז כן, ביי ונתראה.